סחרחרה, מאת גילי חיימוביץ'. מסתחררת, מתהפכת, על ציר אירופה סובב גני התערוכה. מתיקות פלסטיק, אוחזת וקפה, פילים, סוסים, ורודים, לבנים. פלסטיק בזוקה, מלח ים תיכון. סחר מחר, סחור סחור, סחרחורת, סחרחרת, סחרחרה, סחרחרה, עד לא ידע. סבים סובבים את מלכודת הבזוקה המסחררת של אירופה, עוד אזוקים אליה עם מספר ביד, או אלינו המתעקשים על עוד סיבוב בסחרחרה. רוכבים אל עתיד מהביל, לבנטיני, מתרחפים, מסתחררים הלאה ממלחמה אל מלחמה, זו שבאחוריים דולקת אחר סבא, וזו שמקדמת את פנינו בלי הרף, שעוד תתלה אותנו על מדים. סחור וסחור אנחנו סוחרים בזיכרונות של מה שלא ידענו, סחור ונסרח, כמו הכל נמרח, מלחמה במלחמה, דור מעפילים ודור ששקע, סחור וסחור, הלוך ושוב, הלוך ושב, עד לא ידע, שלא נדע.